איתן! עוד לא גמרו לבנות, נו. לא, זה הכל רגע, זה באים פה רק לסקיל. פמפורובו, אנחנו נמצאים בפמפורובו. קקן, אתה בטוח שאין בעיה? אתה בטוח? אני ממתין, ממתין עוד קצת. מה הבעיה? אמנון! תודה רבה. היה טוב? הקבל לא קרוע. שורת הניתונים. זה לא עבודה אוסטרית. יורדים לאט לאט. זה עבודה פרסית. זה לא עבודה אוסטרית. זה השורים. זה עבודה אוסטרית. תפעים בוברים. למישהו יש טלפון שעובד? צריך להתקשר לאוסטריה, לטק ספורט. אבל זה הקרנון. יש עוד רביעה שאתה צריך. מה אתה אומר? התמונה האחרונה. נתחיל להגיד את הקדיש. הוא מבסוט שלו עובד. זה יהיה החלק הכי מוצלח בסרט. הצד שלך קרוע. רדי! העבודה עשינו, את העבודה כבר אתם מוכנים לוותר על הכסף? אני חושבת שאנחנו נוותר על הכסף. לא, לא, אל תדאגו, אני אשלח אס-אם-אס ליוסי הגנה, אני אגיד להם מה לעשות. הוא יודע. יוסי, יוסי, מה זה יוסי? אני מקווה שאתה משאיר כאן את זה במזכרת, את הדוקומנט חי. זה ישר לארכיון. יורי, יורי, הכל הוא לא יקחו שום סיכון. לא, לא. הוא לא, הוא עובר לבית. לא, לא. תשמעו, מה שיהיה הסוף ששרה, היא נשארה שם, עוד על איתן. עמידת מוצא. איתן, עמידת מוצא. זה בסלואו מושן לגמרי. עמידת מוצא. ארבע. ארבע מוכנים. מי זה לפנינו? יורה. איתן הראשון. אני שכחתי שהיה עוד. באמת לא מפחיד, באמת. מה? בטח שלא. באמת נהדר. אבל אנחנו לא יודעים ישר, מסתובב שם. כן? לא, עוד עולים בזה, עולים ל... לתצפית, מגדל. למחט הזה. מי עולה? עולים במעלית. יש שם המעלית? בדרך כלל יש, אני לא יודעת זה פה. לא, הוא אמר שכן. תשמעי, אני רוצה להגיד לך שאני... מאיתן אני ברגע מסוים פחדתי. הוא אמר אני ארץ. תריבו! יאללה, הצידה, הצידה, הצידה! תראה את הבנות שלי. מה אפשר מגיעים? תרגליים, תרגליים. עכשיו מתרומם לבר. יאללה, תזוזי הצידה משם. יאללה, שמולה.
מגיע אלה, זה נעצר. עכשיו לא. אבל היה משהו טוב, הוא הגיע לבד. החשברוש מגיע, החשברוש מגיע. כל התמונה, רוני, רוני. יורי גגארין. עכשיו, באיזה בית מלון אנחנו נראה? הוא אמר שנראה את זה מפה מלמעלה, זה בעיר, הוא אמר, לא פה, בעיר. אז העיר זה כנראה... לא, זה נראה לי אולי באזור... לא, זה איפה שאנחנו עלינו. אנחנו עלינו פה. זה המלונות, כל המלונות. שם אולי מאחורי. אולי שם. שם זה נראה לי העיר, הריכוז הזה. הריכוז הזה של הבתים. הנה שם המצפה כוכבים. Thank you.
את כבר מרוצה.